היי, שלום לכולם וברוכים הבאים למתכון חדש בהשראת הימים הטרופים הללו שעוברים על כולנו. עוד מתכון קל ופשוט, ופעם בהשראתה של האחת והיחידה עדי קאופמן אורבך, שבכלל מכינה לנו מתכונים נהדרים ופשוטים. אז המתכון הוא של פרחי קרובית עם בצל ורצועות פלפל וגוזי קשיו, ובואו נצא לדרך. אני מחמם כאן קף שמן זית, חום גבוה. כשהשמן חם אני מוסיף פנימה בצל אחד. חתוך לחצאי פרוסות, פלפל אחד חתוך לרצועות, וכרובית אחת חתוכה לפרחים. באיזה גודל שאתם רוצים, אני מקפיץ את זה יחד במשך כ-5 דקות בערך, עד שהירקות מקבלים השכמה קלה. אפשר לעשות את זה גם עם מחוות ווק, מי שאין לו במחוות רגילה כמו שאני, וזה פעם קצת להרבה, ככה 5 דקות. לאחר כ-5 דקות אני מוסיף פנימה רוטב טריאקי, בערך 2 כפות, אסף רוטב סויה, אסיף גם מים, 2 כפות כדי שלא יישרף, רוטב סויה וערכה, כפית שמן סומסום, וכף רוטב צ'ילי, ובערך כפית מיץ לימון, נוסיף פה כפית. היום אני מקפיץ את זה יחד איזה 2 דקות. שוב, יותר קל לעשות את זה עם ווק, אבל גם אני אצליח. ולאחר שהקפצתי, נעשה את זה ככה, לאחר שהקפצתי אני מבשל את זה יחד במשך כ-5 דקות נוספות. ממש לפני סיום הבישול אני מוסיף כף וחצי של שקדים וקשואים ופיסטוקים ולוז כלואים, וגם כף כוסברה, אם אתם לא אוהבים את הכוסברה אז תוסיפו בצל ירוק או יריק קצוצה, נותן איזה ירבוב קל, ואפשר להגיש את השולחן. מקבלים כאן ריחות פשוט מדהימים. זהו, תרשים מוכן, מעביר לצלחת הגשה, נגיש לשולחן. עברתי לצלחת הגשה, תראו איזה יופי זה נראה, הטעם משגע, מלא טעמים, פשוט נפלא. המתכון כרגיל יהיה בתחתית הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לייק אם אהבתם, תודה רבה לעדי קאופמן אורבך על ההשראה למתכון הזה, ואתם מוזמנים גם להצטרף לערוץ שקדי יום קוקינג, מלא מתכונים במיוחד בשבילכם, חינם אין כסף. תודה רבה ונקווה לימים שקטים ורגועים. ביי ביי.